כאן, ובעיקר אדם כל כך יקר, סגן אלוף במילואים, דוקטור אייל פינקו, אשר בעברו שירת בתפקידים בכירים בצה"ל ובמערכת הביטחון, זוכה פרס ביטחון ישראל וצל"ש, מומחה לאסטרטגיה, מודיעין ולוחמת סייבר, מרצה וחוקר באוניברסיטת בר אילן בתחומים אלו. נושא ההרצאה הערב יהיה בין לבנון לסוריה, פריזמה חדשה למזרח תיכון משתנה. זאת לא הפעם הראשונה שאייל מתארח אצלנו, וכל פעם מחדש אני מתפעל מהידע העצום שלו ומההרצאות המבריקות שלו. אני בטוח שכל מי שצופה בנו כעת הולך ליהנות הערב. אייל יקר, תודה רבה על שיתוף הפעולה בינינו. תודה על רוח ההתנדבות, אני מאוד שמח על העשייה המשותפת, ואני בטוח שגם הקהל מעריך את העובדה שאתה מקדיש מזמנך עבורנו בימים אלו. קהל יקר, במידה ויש שאלות בנוגע להרצאה, אני אשמח אם תרשמו את השאלות שלכם באמצעות הצ'אט, ובסיום המרצה ישיב על שאלות נבחרות. אני רוצה בהזדמנות זו שוב לשלוח איחולי תפילה לשלום חיילי צה"ל ולכל כוחות הביטחון. כולי תקווה שכל החטופים יחזרו אלינו במהרה בריאים ושלמים. קהל נכבד, אני כעת מתכבד להעביר את השידור לסגן אלוף במילואים, דוקטור אייל פינקו. צפייה מהנה. אז תודה שאתם פה, אני מעריך את הזמן ואת המאמץ. בטח ובטח אחרי שבוע כל כך עמוס באירועים, יש חטופים שחוזרים, אין חטופים שחוזרים, הפסקת האש נשברת, ממשיכים את הפסקת האש בלבנון, טראמפ נותן צ'ק פתוח להילחם בכולם, אין ספק שזה עוד שבוע לשלושת בלבנון. ודווקא בשבוע הזה, אולי באופן כל כך מתאים גם לאירועים שתכף נדבר עליהם, אני רוצה לקחת אותנו לנקודת מבט קצת אחרת. ואני חושב שכשאנחנו מסתכלים על מה שקורה במדינת ישראל, מול האיראנים ומול הסורים והלבנונים וחמאס וכולי וכולי, נראה לנו לפעמים שאנחנו המרכז, שאנחנו לב האומה או לב העולם. אייל, שומעים אותך קצת מקוטע, כותבים לי פה אם תוכל אולי או להתקרב למיקרופון, או אולי להחליף למיקרופון אחר. ככה יותר טוב? קצת שומעים מקוטע. תנסה אולי אני לעבור למיקרופון השני. שנייה, עכשיו לא שומעים אותך. אני לא שומע. תדבר? בסדר עכשיו? יותר טוב? כן, הרבה יותר טוב, תודה. יופי. אז אני אנסה לקחת אותנו הערב למסע קצת אחר, קצת מנקודת מבט שונה, ולהתחיל את זה בכלל ב-90,000 רגל, ולהבין שאנחנו, מדינת ישראל, שחקן קטן על לוח השחמט העולמי. ואני באמת אתחיל תכף מלהסתכל על כל מה שקורה בעולם, על כל המלחמות בעולם, שהתקשורת הישראלית פחות נוגעת בהם, על כל ההיבטים של משחקי הכוחות המאוד מוזרים ומאוד שונים שיש בעולם שמשפיעים עלינו, ואחר כך נראה איך כל זה מיושם בתוך לבנון ובסוריה, וככה איך זה משפיע עלינו בסך הכל. אז כשאני מסתכל על סוריה, הייתי הרבה שנים בחיל הים, ובמשך המון שנים נהגנו לעשות תרגילים, הייתי לוחם בתחילת דרכי בשייטת 3, ונהגנו לעשות הרבה מאוד תרגילי קרב, ואיך הצי הסורי, ואיך ספינות הקרב שלו נערכות, ואיך יורים טילים, וככה זה היה מרבית עולמנו, הצי הסורי. אולי על מצרים נדבר בהמשך או תוך כדי. גדלנו על מורשת גדולה מאוד של חיל הים הישראלי, איך חיל הים הישראלי במלחמת יום הכיפורים מצליח לנצח ולהטביע כמעט כליל את הצי הסורי, את הצי המצרי. זו הייתה מורשת הקרב שלנו האמיתית, ספינות הסער 2, טילי הגבריאל שפותחו ככה במסתור כדי להיות מוכנים ממלחמת ששת הימים עד מלחמת יום כיפור.
אחר כך שנים כשהייתי גם במודיעין של חיל הים, עקבנו בדאגה רבה מאוד אחרי התפתחויות בזירה הזאת ואיך הצי הסורי מקבל ספינות, רואים אותם פה בצד ימין, ספינות טיר 2 האיראנים עם טילים איראנים לטווח של 200 קילומטר, ומצד שמאל טילים מדגם יחון, רוסים שהסורים מקבלים, מעבירים לחיזבאללה, אגב לא היו פה שום סודות מדינה, וזה תמיד הדאיג אותנו מאוד ועקבנו וכולי, עד שיום בהיר אחד, בסוף דצמבר 2024, ספינות חיל הים פועלות בסוריה, ותוך שעתיים כל המורשת המפוארת של חיל הים הסורי הולכת כליל, מושבתת, נהרסת, נשרפת וטובעת בלטקיה ובטרטוס. אז שוב, תודה רבה שאתם פה, אני מעריך את הזמן, מעריך את המאמץ אחרי סוף השבוע הזה. אז שמי אייל, כפי שליאור הציג, הייתי הרבה שנים, הייתי כמעט 30 שנה בצה"ל, חיל הים, ואחר כך במערכת הביטחון, במגוון תפקידים רחב, וכמו שמישהו כתב עליי, שהנה עוד בכיר מדבר, בכיר לשעבר, אז אני דווקא אסתכל היום במבט אסטרטגי, במבט על, שאנחנו בדרך כלל עסוקים כל כך בטקטיקה, במיקרו-טקטיקה, ביומיום, שאין לנו את הזמן, את הפנאי, או אפילו לפעמים גם את התפיסה, להסתכל על השלם, להסתכל על התפיסה הכוללת והגדולה, ובזה אני אתחיל. אם אני אנסה לפרוס את הסכסוכים שיש היום בעולם, יש לכאורה שתי מלחמות, שהתקשורת הישראלית מלווה אותן, אנחנו מכירים בגדול מה קורה שם, ואחת זה כמובן כל מה שקורה באוקראינה, הפלישה הרוסית, והנה בלילה או בבוקר התבשרנו שכבר טראמפ הולך לאיזשהו דוחק בצדדים וללכת להסכם שלום, שבו האוקראינים יוותרו על האזור של הדונבאס והדונייץ לטובת הרוסים, וככה יבוא שלום על האזור. אגב, מלחמה שהיא נטו מלחמה על משאבי טבע. יש במלחמה הזאת הרבה מאוד אלמנטים של, הרוסים אומרים שהאוקראינים רצחו את העם הרוסי שיושב שם, ועוד כל מיני סיבות מסיבות שונות. כמובן אבל שיש פה שני אלמנטים מרכזיים מדוע מתחוללת המלחמה הזאת. הסיבה הראשונה, כי פוטין לא יכול לסבול שאוקראינה תתקרב לנאטו ואוקראינה תהיה מדינת נאטו. אבל האלמנט המשמעותי ביותר, החשוב ביותר, הוא שאוקראינה היא מדינה עתירה במשאבי טבע, ליתיום וטיטניום ושעורה ועוד ועוד מינרלים, והשלטון הרוסי, שזה פוטין ואוליגרכים שלו, רוצים לשים עליהם יד כדי להתעשר. זה נכון הסיפור הזה גם לכל מה שקורה בסוריה דהיום, או כל מה שלא, הרצון הרוסי להיות בסוריה, ובאמת הסכסוך השני שכולנו מכירים זה כל מה שקורה במזרח התיכון, הרצון של לשלוט ולהיות פה מעצמה אזורית, ולשם כך היא מפעילה את הסורים לשעבר, את המיליציות העיראקיות, 130 וקצת מיליציות במספר, כמובן את חמאס, את חיזבאללה, את החות'ים, אנחנו מכירים את זה היטב היטב. אז הסכסוך הזה של המזרח התיכון בגדול עוד מוכר לנו, אבל נפתח בו עוד שנייה פתח נוסף. אבל יש מלחמות שמוליכות את העולם בצורה הרבה יותר משמעותית, שמשפיעות על העולם בצורה הרבה יותר משמעותית, והן נמצאות רחוק מאוד מעין התקשורת הישראלית. אנחנו בקושי שומעים עליהן. המערכה הראשונה היא כל מה שקורה באפריקה. באפריקה למעשה כוח וגנר וכוח אלפא, פרטיים רוסיים, משתלטים על כל מרכז אפריקה וגם על החלק המזרחי שלה. מדינות כמו הרפובליקה המרכז אפריקאית, קונגו, מאלי ועוד ועוד, יש שם ממש השתלטות משמעותית מאוד של הרוסים, שוב מאותן סיבות, בעיקר כדי להשתלט על משאבי טבע שהם יהלומים, זהב ועוד מינרלים אחרים. מלחמה שנייה שאנחנו לא מכירים באפריקה היא המלחמה בלוב,
שמשפיעה משמעותית מאוד על כל מה שקורה בעולם ובמזרח תיכון בכלל, וזה החלק המזרחי של לוב, שנמצא תחת שליטה חזקה מאוד של הטורקים, עם ממשלה זמנית שמוכרת על ידי האו"ם, ובצד המזרחי בנגזי, סליחה, בצד המערבי בנגזי, מי שנשלט על ידי גנרל חפטר, עם השפעה רוסית חזקה מאוד. וכמובן יש את המלחמות בין אלג'יריה למרוקו, יש רגישות גדולה מאוד, העלאת כוננות של כולם, הצטיידות, מלחמה מתחת למקם, אבל בהחלט מתיחות צבאית מאוד מאוד גדולה, אין קרבות שריון בשריון, אבל יש מתיחות צבאית מאוד מאוד גדולה. מערכה אחרת שאנחנו לא שומעים עליה, היא כל מה שקורה בנתיב הצפוני, בנתיב הארקטי, מה שרואים פה בצבע אדום, בצד ימין. בעצם כתוצאה משינוי האקלים, הקרחונים מתחילים להינמס בצפון, ובעצם נפתח נתיב תובלה משמעותי מאוד, נתיב סחר ימי, שהולך מסין דרך רוסיה, המדינות הנורדיות, שוודיה, פינלנד והאזור הזה, ועד קנדה וארצות הברית. ובאזור הזה מתחילות להיות יריבויות צבאיות ומתיחויות קשות מאוד. הסינים פועלים שם, הרוסים בתרגילים משותפים, האמריקאים מהצד שני עם כוחות נאטו, ויש שם סכסוך על מי ישלוט ומי יהיה בעל הבית על הדרך הזאת, מכיוון שהדרך הזאת תאפשר זמן הגעה מסין לאירופה בשליש מהזמן, והמשמעות הכלכלית פה היא משמעות כבדה מאוד ואדירה בכסף ובזמן. שתי מלחמות נוספות ושני אזורי סכסוך אחרים בעולם הוא קצת כל מה שקורה בבלקן, והניסיונות של המעצמות ארצות הברית, רוסיה וטורקיה לשלוט במדינות הבלקן. זה נכון למדינות כמו אלבניה, קוסובו, סרביה וכדומה, שאנחנו רואים את ההשפעות של המדינות השונות, וכל אחד מנסה קצת בתמרונים צבאיים או להראות נוכחות צבאית יותר נכון, אבל בהרבה מאוד לוחמה פסיכולוגית. מי ישלוט שם? מי שמכיר, רק לפני כחודש בערך בחירות ברומניה, והבחירות נפסלות אחרי שטוענים שיש גורמים רוסים שניסו להשפיע על הבחירות, ובעצם מי שנבחר הוא מועמד רוסי, והבחירות לא התנהלו באופן דמוקרטי. הסכסוך המאוד מאוד כבד שאנחנו רואים בעולם בצד האחר הוא בים סין הדרומית. ים סין הדרומית הוא האזור הזה שאנחנו רואים אותו פה בצד שמאל, הוא הים המאוד מאוד גדול שבין סין, וייטנאם, מלזיה, אינדונזיה, בואכה אוסטרליה למטה בדרום, והוא בצד המזרחי גם הפיליפינים. ובעצם סין בעשור, 12 שנה האחרונות, משתלטת לאט לאט על אזור הים הזה. היא לוקחת תחת חסותה אזורי ים, טריטוריות שנחשבות לטריטוריות פיליפיניות, מלזיות, וייטנמיות, ומגדירה באו"ם שזה השטח שלה, למרות שזה לא. אף אחד לא רוצה להסתבך עם הסינים, אז כולם נותנים לזה להירגע, ובעצם אנחנו רואים שם נוכחות צבאית גדולה מאוד סינית. הם כובשים איים מלאכותיים, הופכים אותם לטריטוריות סיניות, והכל נובע, חוץ מכמובן הרצון להציג או להראות שליטה אזורית, הוא גם להשתלט על כמעט 100 אסדות גז ומאגרי גז אדירים שיש בים הזה לטובת הכלכלה הסינית. הכלכלה הסינית היום ניזונה כ-60% ממנה, ניזונה מ-30% מאנרגיה מאיראן, מנפט, ובאזור ה-30% נוספים מנפט שמגיע מרוסיה. כך שהכלכלה הסינית היא בעצם לא עצמאית, כי המשאבי האנרגיה שלה הם לא עצמאיים, ולכן הניסיונות הסינים המוצלחים, יש לומר, להשתלט על האזורים האלה בים. יש שם מתיחות צבאית גדולה מאוד, ספינות נאטו, ארצות הברית, קנדה ועוד מדינות אחרות, והסינים מתגרים בהם מאוד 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 חזק. רק השבוע הייתה תקרית שבה שתי אוניות סיניות, שתי אוניות קרב, נצמדות לספינת ביטחון שוטף פיליפינית, מתחילות להשפריץ עליה מים ומסלקות אותה מטריטוריה ימית ששייכת לפיליפינים.
כמובן ששוב אף אחד לא רוצה להתחיל במלחמה עם הסינים, והסינים שם מנצחים באזור. שוב, מתיחות צבאית גדולה מאוד, זה משפיע על כל האזור, על בניין הכוח, על ההצטיידות הצבאית, על כל מה שקורה שם באזור בצורה קשה מאוד. אז ככה, אם אנחנו מסכמים את הסכסוכים בעולם, אנחנו יכולים להבחין במשהו כמו 4 או 5 ממדים שונים, 4-5 ממדים שונים של מלחמות או של סכסוכים שמשתלבים זה בזה, ואנחנו נמצאים באמצע. אז באמת הסכסוך הראשון הוא המזרח מול המערב. זה כל מה שקורה בארצות הברית, קנדה, מדינות נאט"ו והמדינות הלווייניות, כמו ישראל למשל, מול מה שאנחנו קוראים ציר הרשע. ציר הרשע זאת רוסיה, סין ואיראן, אלה המדינות המרכזיות שמרכיבות את ציר הרשע, מי שבעצם גם אנחנו סופגים אותה פה במזרח התיכון, כשאליהם גם מצטרפות פקיסטן, צפון קוריאה. אנחנו רואים את הצפון קוריאנים שלחו נשק לחמאס, מעורבים במלחמה באוקראינה, 10,000 לוחמים צפון קוריאנים מגיעים להילחם עם הרוסים באוקראינה, ועוד ועוד. אז אנחנו בצד של ארצות הברית, נמצאים במלחמה הבין גושית הזאת, שעוד לא נרגעה מתקופת המלחמה הקרה, היא רק במעט שינתה את פניה. המימד הנוסף של המלחמה שאנחנו חשים בו באזור שלנו, הוא בעצם מאבק בתוך האסלאם בין השיעה לסונה, בין איראן וארגוני הפרוקסי שלה כמו החות'ים, המיליציות השיעיות בעיראק, ואפילו חמאס הסוני, אבל החמאס פונה לאיראן למרות הכל ואף על פי, למרות שהוא מקבל תמיכה כמובן מארגוני סונה כמו האחים המוסלמים, כמו קטר וכמו טורקיה, אבל באמת בצד השני אנחנו רואים את האיראנים, הציר השיעי מול הציר הסוני, סעודיה, מצרים, איחוד האמירויות, בחריין כמובן, וככה ברקע קצת מרוקו. ויש שם מתיחות צבאית קשה מאוד, אנחנו רואים את בניין הכוח, את ההצטיידות המאוד מאוד מסיבית של מצרים מ-2005, מצרים הפכה להיות הצבא השישי בגודלו בעולם, עם אין ספור מטוסי קרב, אוניות מלחמה, טנקים, טילים, ואנחנו רואים גם את הארמיה השלישית בימים האחרונים, פונה לתוך סיני, המצרים מפרים את כל הסכמי השלום, והם שם בתמרונים צבאיים, מתוך כוונה, להערכתי או להבנתי, לנסות לאיים על ישראל, וגם לאותת לארצות הברית, שאם ספיחי חמאס או תושבי הרצועה ייכנסו לתוך סיני, מצרים לא תהסס לפעול. אני מניח שמצרים בסוף לא תפתח במלחמה מול ישראל, אין לה אינטרס, אני מאמין או לפחות מעריך, אינטרס ממשי, אבל בהחלט אנחנו מרגישים את זה כחלק מההשפעות המאוד מאוד משמעותיות שבמלחמה הזאת, העקובה מדם יש לציין שבין השיעה לסונה. ציר אחר שאנחנו כבר מדברים על מלחמות האסלאם והמלחמות של האסלאם, הוא הציר של מי ישלוט על ההגמוניה הסונית ומי ישפיע בעיקר על העולם הערבי. אז באמת מצד אחד אנחנו רואים את טורקיה עם ניסיונות ההשפעה שלה במזרח לוב, בפקיסטן, לטורקיה יש בסיסי צבא בפקיסטן, בסיס ימי, ורק אתמול טורקיה ופקיסטן חתמו על הסכם שלום אסטרטגי, לא שלום יותר, שיתוף פעולה צבאי והגנה הדדית, מאוד מאוד משמעותי, מה שמחזק את טורקיה כמובן, וארדואן בהחלט רואה את עצמו כמי שהוא מנהיג האזור, המעצמה הטורקית, חזרה לתקופת האימפריה העות'מאנית האדירה. אבל גם על טורקיה שנדבר על סוריה עוד כמה דקות, נדבר גם על טורקיה קצת יותר לעומק. מהצד השני יש את מצרים וקטר, מדינות הסוניה הגדולות, שקטר כמובן יחד עם טורקיה בהחלט מנהיגת האחים המוסלמים, וקטר בדיוק מה שעלו על הכותרות בימים האחרונים, על עוזרים לקטר, לא עוזרים לקטר. תראו, אם תפתסו גוגל ותחפשו שם אלופים בצה"ל שהעבירו ידע וניסיון לקטר,
אז תראו שיש הרבה מודעות, אני לא רוצה לחזור על זה כרגע, אבל תראו שהסיפור הזה של העברת ידע, לפחות בנושא סייבר, גם הגנתי וגם התקפי עם קטר, הוא כבר קיים על השולחן מזה מספר שנים, ואפילו אחד מחברי המשא ומתן, אלוף בדרגתו, קשור לפרשה של העברת ידע סייברי לקטר. שוב, אפשר לעשות את זה בגוגל, בלי שנפתח כרגע שמות או נזכיר שמות. אבל צריך לזכור שקטר היא אויב מר מאוד של מדינת ישראל, ולמרות הרצון של קטר להיות הבחור הטוב של העולם, ולראות איך כולם אוהבים את קטר, כי הם לא מסוגלים אחרת, אז קטר אחראית לא רק למימון של חמאס, אלא גם קטר אחראית לכל מה שקורה בעולם, באנטישמיות שמופצת בארצות הברית ובאירופה, וקטר משך עשרות שנים מממנת ארגונים יהודיים בארצות הברית וארגונים אחרים, מממנת את הדאווה באירופה, ובעצם מקדמת, כמובן עם אל-ג'זירה, מקדמת תהליכים אנטישמיים בעולם קשים מאוד, שהמטרה שלהם לייצר אנטישמיות, כלומר שנאת יהודים שווה שנאת ישראל. עכשיו כמובן ששוב זה לא נושא להיום, אבל תשאלו את עצמכם מה בין קטר למשא ומתן ואיך היא מעורבת, אז קטר בהחלט לא מהאוהבות הגדולות של מדינת ישראל. understatement. הציר האחר שאנחנו חווים אותו היום, ביידן היה פחות אגרסיבי מולו, עד כדי לא אגרסיבי בכלל, אבל טראמפ אגרסיבי מאוד, ומול הברית הזאת שנקראת בריקס. הבריקס ברית שהוקמה ב-2009, המדינות העניות שברזיל, רוסיה, הודו, סין ומדינות נוספות כמו הרשות הפלסטינית, איראן, פקיסטן וכדומה, והן מנסות לקדם לעצמן כל מיני תהליכים עסקיים, כלכליים, שיאפשרו להן להתמודד או לצאת קצת ממעגל המסכנות, ולהיות עם חזית אלטרנטיבית לארצות הברית ולאיחוד האירופאי בהיבט הכלכלי. בשלהי תקופת ביידן הם הכריזו, הבריקס הכריז, שהם הולכים לנפק מטבע חלופי, שהוא יהיה החלופה לדולר, ובעצם לנסות לקעקע את חוזקו של הדולר ושל האירו כמובן גם כן, עם אלטרנטיבה. טראמפ אמר, איך שהוא נכנס לתפקיד, טראמפ אמר, אם הבריקס יוצאים במטבע חדש, כל המיסים של כל היבוא של כל המדינות הללו לארצות הברית, יעלה ל-300-400%. אז בינתיים יש שקט ברשת, אולי התוכנית הזאת נפלה, אבל עדיין הארגון הזה על כל המדינות החברות בו, בהחלט הוא מהווה חוסר יציבות מול העולם המערבי, בטח ובטח בעולם הכלכלי, בפן הכלכלי. אז אנחנו מבינים שאנחנו פה נמצאים בהרבה מאוד מאבקים, מלחמות, בעצימות נמוכה, בעצימות גבוהה, מתחת למקם, מעל המקם, שהם פרוסים על פני הגלובל, מצויים שם הרבה מאוד אינטרסים שהם בעיקר אינטרסים כלכליים, מלחמה על משאבים, מלחמה על מינרלים, מחצבי טבע, על נפט, על זהב ועוד ועוד. ובעצם אנחנו השחקן שנמצא על לוח השחמט הזה ומזיזים אותו ממקום למקום, כל אחד על פי האינטרסים שלו וכדומה. ואנחנו באמצע לחטוף את כל האש הזאת, בין הסונה לשיעה, בין המזרח למערב. ולפני רגע שניכנס לסוריה, אני רוצה גם להגיד על זה, שאנחנו צריכים להבין שמבחינת ציר הרשע, רוסיה, סין, איראן, מדינת ישראל היא הדלת ישר למערב. כלומר, בגלל שאנחנו מובלעת דמוקרטית כזאת קטנה במזרח תיכון, אבל אנחנו המובלעת הדמוקרטית היחידה, הציר למערב, בטח ובטח בדרך המסחר ובדרכי הים, אנחנו בהחלט השאר, ולכן גם החשיבות שהם רואים פה במדינה הזאת מעבר לסיפור של הדת והמקומות הקדושים וכל מה שקשור לאלה.
אז נצלול כמו בשאר אל-אסד, נצלול רגע לסוריה, ונדבר קצת על סוריה, אחר קצת על לבנון, ונראה לאן כל הדברים האלה הולכים. אנחנו ניצבים בערבו של יום, שמחר ובשבוע הקרוב בכלל יש כמה אירועים חשובים מאוד, שעלולים להשפיע על המזרח תיכון בצורה משמעותית. אז סוריה. מקור השם סוריה הוא ביוונית המילה אסיריה או אשור, והיוונים הקדמונים קראו לחתיכת מדינה הזאת, שתכף נראה איך היא השתנתה משך השנים, הם קראו לה אשור, מדינת האשורים, ועם השנים אשור סוריה הפך להיות לשם שאנחנו מכירים אותו היום, אבל זה המקור של השם. זה מדינה שעד לפחות סוף השנה האחרונה חיו בה למעלה מ-25 מיליון תושבים, שלמעשה הרוב בה הוא רוב סוני, 74% סונים, אבל בעצם מי ששולט בה במדינה הוא המיעוט העלאווי, 11% מהם, ומעורבים בהם קצת נוצרים, קצת שיעים, יחסית מעט, וזה בעצם המיקס האנושי של המדינה הזאת. סוריה היא מדינה עתיקת יומין, אני ממש בבריף קצר על ההיסטוריה הסורית, אבל מדינה שיש לה עדויות ארכיאולוגיות מ-2500, 3000 לפני הספירה, יש הטוענים שגם הרבה לפני, אבל עברו בה הרבה מאוד עמים, פרסים, יוונים, כנענים, אשורים, אכדים, הביזנטים עברו במדינה הזאת, ובעצם מי שמכיר את אוצרות הטבע וההיסטוריה במדינה הזאת, יש מקומות מדהימים שבעצם שם אפשר למצוא את כל העתיקות ואת כל העדויות לאין ספור תרבויות שעברו שם מראשית האנושות. עברו בה ב-600 לספירה ועד 1500 לספירה עברו בה ממלכות ערבים וצלבנים וממלוכים, עד שבעצם ב-1516 משתלטים על המדינה העות'מאנים, והשלטון העות'מאני בעצם מחזיק במדינה הזאת כ-400 שנה. אבל בסוף מלחמת העולם הראשונה השלטון העות'מאני מסולק מהמדינה, ובעצם מוקמת שם מדינה ערבית תחת המלך פייסל בן חוסיין, ניצנים ראשונים מראשית ההיסטוריה למדינה ערבית שאנחנו רואים את השורשים שלה היום. ב-1920 חולקים הבריטים והצרפתים את העולם, מחלקים את העולם ביניהם, ובעצם סוריה הגדולה, חזון שעוד נשמע עליו בהמשך, עובר בעצם לשלטון המנדט הצרפתי. והצרפתים מחליטים לחלק את סוריה ל6 מדינות, תכף נראה עד כמה זה מדהים איך ההיסטוריה חוזרת, והמדינה הזאת מחולקת למדינת לבנון ששייכת לנוצרים ולמרונים, ג'בל דרוז, מדינת הדרוזים, איפה שהדרוזים יושבים דהיום באזור החרמון, מדינת העלווים באזור ציר החוף, לטקיה, טרטוס, איפה שיש עדיין רוב עלווי, ועוד 3 מדינות קטנות, מדינת הטורקים שנמצאת בחבל הכורדים אי שם בצפון, שוב נראה את המפה עוד מעט, ו2 מדינות סוניות, אחת בדמשק ואחת בחלב, וככה בעצם ב-1920 יוצא דמותה המודרנית של סוריה לדרך. שוב, ותכף נראה עד כמה ההיסטוריה חוזרת דהיום, דצמבר 2024 ועד עכשיו. מלחמת העולם השנייה, המשמש גדול, הגרמנים לוקחים בעלות על סוריה, כי בעצם ממשלת וישי פועלת במקום הממשלה הצרפתית שנפלה. בעלות הברית פולשות לסוריה ב-41, ובעצם ב-46 סוריה נשארת לנפשה כשכוחות הברית יוצאים ממנה ומתפנים. ופה בעצם מתחיל הבלגן. בעצם סוריה מ-1946 עד 1954 רואה מהפכות צבאיות לאין ארוך, 18 מהפכות צבאיות בסך הכל שהמדינה הזאת יודעת, כל פעם קבוצה צבאית אחרת, קבוצה רעיונית אידיאולוגית אחרת מוקמת,
עד שב-1958 מוקמת מפלגת רע"מ, כמו שאנחנו מכירים אותה מישראל, אבל הרעיון נשאב מעיראק ומסוריה, הרפובליקה הערבית המאוחדת. בעצם מה שהמדינה הזאת החדשה הסורית, הרפובליקה, מוקמת, היא מוקמת לאור תפיסות של סוריה היא חלק ממצרים. סוריה הגדולה, הרפובליקה הערבית המאוחדת, ובעצם מוקמת מדינה אחודה, סוריה ומצרים. נאצר הוא בעצם מעריצים אותו מאוד, ובעצם מכאן מתחיל התהליך של מדינה אחודה ערבית. ב-1961 שוב מהפך, הם פורשים מהאיחוד ובעצם מקימים מדינה סורית עצמאית ללא מצרים. ושוב מהפכות צבאיות, אבל מהפכות צבאיות קצרה היריעה מלפרט בערב הזה, ובעצם עד הקמה של מפלגת הבעת' שאנחנו מכירים אותה היום, שבעצם שלטה בסוריה שנים רבות. מפלגת הבעת' הסורית שואבת את הרעיונות של מפלגת הבעת' העיראקים, ובעצם מהפכת הקצינים הראשונה קורית במרץ 1963. בהתחלה הם משלבים כוחות עם עיראק, אחר כך מחליטים ללכת לבד, ובעצם מפלגת הבעת' לוקחת את מושכות השלטון לאורך תקופה ארוכה מאוד של עשרות שנים. אמין אל-חפז עולה לשלטון, מייצר חוקה, ובעצם מתחילה תסיסה בקרב הקצינים שלו. הקצינים שלו לא מרוצים, הם רוצים אחרת, הם רוצים משהו אחר, ומה שקורה ששר ההגנה חאפז אל-אסד, לימים הנשיא הסורי, מייצר מהפכת קצינים נוספת, ובעצם לוקח את המושכות מההנהגה המדינית של הבעת' לידיו, והוא זה שמוביל את מפלגת הבעת' החדשה, ובעצם שולט בסוריה. למהפכה שהוא מייצר קוראים מהפכת התיקונים, ושם באמצעות התיקון הנערץ והכל כך מדהים הזה, כמובן בציניות גדולה, מתחיל שלטון העריצות שלו, שלטון שהוא, כמו שאתם זוכרים, הוא הורג את בני עמו ללא היסוס, הוא משליט כוח ועוצמה שאף אחד לא יעז בעצם להתמרד מולו, והעלאווים ככה באמצעות הצבא שהם שולטים בו, והבכירים, בכירי הצבא שנשלטים על ידי מפלגת הבעת', ככה הם מצליחים להשיג שליטה ביד רמה ובזרוע נטויה בסוריה. אסד רואה את לבנון, כפי שראו אותה הצרפתים, כמדינה אחודה. כלומר, מדינת סוריה היא מדינת סוריה הגדולה, כוללת ללבנון, והוא בהחלט רואה את החזון הזה ורוצה להגשים אותו. הוא שולח 40,000 חיילים להילחם בלבנון, לעזור למלחמת האזרחים, ממש כבר מסוף שנות ה-70, ומי שזוכר את המלחמות, את מלחמת לבנון הראשונה, ב-1982, צה"ל ניהל מלחמה ומערכה מול מטוסים ושריון וחיילים סורים שנלחמו כחלק מהצבא הלבנוני מול צה"ל. במהלך כהונתו אסד גם נאלץ להילחם במרידות מבפנים, כמו למשל הגדולה שבהן, הקבוצה של האחים המוסלמים שנמצאת בסוריה ומנסה להעיף את שלטון העלאווים מהשלטון, וגם באיזשהו שלב ב-1984 אסד חולה בסרטן, ובעצם ריפעת אל-אסד אחיו מנסה לקחת את מושכות השלטון לידיו, הוא מנסה לעשות איזושהי הפיכה צבאית, אבל אסד מתאושש וחוזר לרסן השלטון. חאפז אל-אסד נפטר ביוני 2000, מתקיים משאל עם, והדוקטור בשאר אל-אסד נבחר באופן מפתיע ברוב של 97.2% מהקולות. הוא רופא נאור, הוא בחור אינטליגנט מאוד, הוא למד בצרפת, הוא רופא עיניים, הוא רוצה לעשות הכל חוץ מלהיות נשיא סוריה, הוא ממש לא רוצה. אבל יש שם לחץ מהמשפחה, והוא בסוף מתמנה לתפקידו, והוא למעשה מוביל את סוריה משך עד דצמבר 2024. הוא מביא איתו בהתחלה רוח חדשה.
רוח מערבית, רוח הפתיחות, התרבות המערבית, התרבות הצרפתית, הוא בהחלט כזה. כשהוא היה בתחילת השלטון בשנים הראשונות, הסורים קראו לתקופה הזאת האביב של דמשק. הוא הביא את האביב, את הרוח החדשה. חאפז אל-אסד היה אכזר, התעמר בבני עמו, ובשאר בהתחלה ממש לא היה כזה. בד בבד, קצת אחרי העלייה לשלטון שלו, הוא בעצם מתחיל לפתח את עסקי הקפטוגן. הוא בעצם מתחיל להפוך את סוריה לספקית הסמים מדגם הקפטוגן הכי גדולה בעולם. 80% מהספקה עולמית, כ6 מיליארד דולר בשנה, מגיע מסוריה. אתם יכולים פה לראות את המקומות הללו שהם בציור בצד שמאל. זאת תשתית הייצור שהייתה בעצם עד שהמורדים ב-2024 כבשו והשמידו אותה. תכף נראה שגם הם חוזרים לזה, אבל לפחות לרגע הם הושמדו. והוא בעצם מפתח באמצעות האיראנים ובסיוע חיזבאללה, הוא מפתח דרכי מסחר. מי שאמון על הסיפור הזה למעשה זה אחיו מאהר, והוא בעצם אחראי על כל המסחור של הסמים, ובעצם סוריה הופכת לציר משמעותי מאוד של הפצת סמים. זה מגיע לישראל. יש הרבה מאוד מאבקים עם ירדן, כי אחד הצירים המרכזיים הם דרך ירדן, והמלך הירדני פחות מתחבר לסיפור הזה, נאמר זאת בעדינות. ואפילו עדויות שהצטברו בשביעי לאוקטובר מצביעות על זה שאנשי חמאס ואנשים אחרים מהרצועה, אם נפריד ביניהם לרגע, הפרדה מלאכותית בלבד, גם הם היו מלאים בסמים, והקפטגון שם היה סם שהופץ, ומצאו הרבה מאוד שאריות ושרידים שלו פזורים בידי אנשי חמאס. ב-2007, 2005 יותר דיוק, מתחילות השאיפות שלו, של בשאר אל-אסד, לבנות תוכנית גרעינית. הוא רוצה להקים כור גרעיני. האיראנים, הצפון קוריאנים, הסינים מתחילים לעזור לו לבשל את הכור, עד שמתקבלות ידיעות בקהילת המודיעין הישראלית. מה שאתם רואים פה זה חומר כמובן גלוי מהאינטרנט, אין פה שום דבר שהוא סודות מדינה. ובעצם רב סרן מאמן מבין שיש פה אותות חריגים ומשהו קורה בסוריה. גם בצילומי לוויין רואים שהאזור של דיר אל אזור הוא מתחיל להיות חם. יש שם נהר גדול, מי הנהר מתחילים להיות חמים, זה אומר שמשהו מתבשל שם ומשהו קורה, ובעצם מזהים שיש פעילות גרעינית. תקיפה של חיל האוויר, ותוכנית הגרעין של בשאר אל-אסד נמוגה והולכת. הכל מתנהל כשורה, לכאורה, מרידות פה, מרידות שם, מלחמות פעם, מלחמות שם, אבל השלטון יציב. כמובן שמשך הזמן עם המרידות, אז בשאר אל-אסד מתחיל להיות אכזרי ומתאכזר לבני עמו. הוא לא... האביב של דמשק הוא נמשך תקופה קצרה יחסית, אבל מגיע החורף הערבי. 2011 מתחילה התקוממות עממית ברחבי העולם הערבי, בלוב, באלג'יריה, בתוניסיה, וגם בסוריה. זאת הנקודה תמיד שאני מדבר לאנשים בהרצאות פיזיות, אומרים לי כן כן, אבל זה לא החורף הערבי, זה האביב הערבי. אז אני תמיד אומר שהאביב הערבי, האביב מגיע ממונח אירופאי, אז באירופה זה אביב, במזרח תיכון זה חורף. אז מתחילה התקוממות העממית כפי שהיא מכונה בקהילת המודיעין הישראלית ב-2011, ומתחילה מרידה גדולה מאוד, רחבת היקף, של הרבה מאוד מיליציות שיעיות וסוניות, ואל-קאידה ודאעש וג'בהת אל-נוסרה ועוד מגוון רחב של כ-30 מיליציות שונות, ומתחילים להילחם בצבא הסורי באופן משמעותי. בשאר אל-אסד לא מרחם על אף אחד. הוא מגייס לעזרתו את הסורים
הרוסים, סליחה, את האיראנים, הם כמובן גם חיזבאללה, שולח משהו כמו 20,000 לוחמים לעזור לסורים. הם משתמשים בפצצות כימיות, הם מטילים מוקשים ממסוקים, ובעצם הצבא הסורי שנתון למרותו של בשאר אל-אסד הורג כ-700,000 איש מבני עמו. כמובן שבית הדין הלאומי בהאג לא מתקומם, לא מדבר על זה, גם לא נשמעות באו"ם כל מיני קריאות בגנות. כל מה שקורה שם זה בסדר, מכילים את זה. האיראנים והרוסים מכילים את כל מה שקורה בסוריה. בתקופה הזאת למעלה מ6 מיליון פליטים עוזבים את סוריה, חלקם מגיעים למדינות מזרח אירופה, חלקם עוברים לעיראק, לאיראן, הרבה מאוד עוברים לטורקיה, ויש למעלה מ6 מיליון כאמור פליטים שמתפזרים בכל רחבי הגלובוס. הזכרתי את איראן וטורקיה וגם את רוסיה, אז אני רגע פותח סוגריים ממש בקצרה על איראן, טורקיה ורוסיה ומה הקשרים ביניהם במגבלות הזמן, אז אני אעשה את זה זריז. אז לסוריה ולרוסיה ביניהם יש מערכת אסטרטגית עתיקת יומין שהתחילה עוד במלחמת העולם השנייה, הוא בעצם הולכת ומתגברת עם השנים. הרוסים פותחים בסוריה ב-1971 בסיסים אסטרטגיים מאוד, תכף נראה אותם על המפה, מעבירים נשק ובעצם בונים את צבאו של אסד במשך שנים רבות, מוחקים חובות, מציידים אותם בנשק, ובעצם מה שקורה באמת מבעד לקלעים, מתחת למקם, הוא שבעצם הסורים משלמים לרוסים בהרבה מאוד משאבי טבע, בעיקר בזהב, שהם קוראים באזור תדמור, והאוליגרכים הרוסים בחסות כוח וגנר פשוט מוציאים את הזהב ואת הטובין האחרים מתוך סוריה, מעבירים אותם לרוסיה, ולכן בקלות כל כך גדולה מוחקים חובות, גם גז וגם זהב וכדומה. זאת מפת השליטה עד המלחמה, מפת השליטה בסוריה. אפשר פה לראות את הבסיסים הרוסים, לטקיה וטרטוס, בסיסי חיל הים הגדולים, חיל ים ונחתים. ליד כ8 קילומטר מלטקיה מזרחה, בסיס חמימים, בסיס חיל האוויר הרוסי עם מפציצים אסטרטגיים, מסוקים, מטוסי קרב, בסיס שהיה גדול מאוד, שוב עד ההשתלטות של המורדים. חמה ומקומות אחרים, שאנחנו רואים ברקע את הבסיסים האמריקאים שפזורים יותר בחבל ארץ הכורדים ובגבול פה למטה בין עיראק, במשולש הגבולות בין עיראק וסוריה. מצד השני גם איראן, ברית אסטרטגית, אסד רואה באיראן כמשקל נגד לעיראק ולישראל, ולמרות שיש הבדלים גדולים מאוד בהיבט הדתי, בתפיסות הדתיות, בהבדלים בין דת ומדינה, בהחלט בשאר אל-אסד מתחבר, ועוד אביו כמובן, חאפז מתחבר לאיראן, וביחד מייצרים קואליציה אסטרטגית חשובה ומרכזית. כל האמל"ח ללבנון זורם דרך הגבולות הסורים, תוכניות לשיפור ודיוק הטילים של חיזבאללה מוקמות בהתחלה בסוריה, עד שצה"ל על פי דיווחים זרים תוקף אותם ובעצם התשתיות עוברות ללבנון. אבל סוריה ואיראן הולכות יד ביד, והאיראנים תומכים בסוריה בצורה משמעותית מאוד וחזקה וחשובה מאוד לאורך כל השנים, כולל עד המלחמה האחרונה. מי שמכיר, אז גם בסוריה מוקמות תחנות מודיעין איראניות, שוב אין פה סודות מדינה, הכל באינטרנט, תחנות מודיעין משותפות איראניות, חיזבאללה וסוריה, ובעצם שלושת הארגונים, שתי המדינות והארגון, אוספות מודיעין בצורה סדירה על מדינת ישראל. אחרון טורקיה. טורקיה, החזון, המולדת הכחולה, חזון של ארדואן מ-2009, שבו הוא רואה את עצמו כמי שמייצג את האימפריה העות'מאנית, או כמי שרוצה לחזור לאימפריה העות'מאנית ולהיות אטאטורק המודרני, רק על בסיס הסונה, על בסיס הדת, ולא על בסיס המדינה החופשית. ובעצם הוא מתחיל להשתלט על שטחי ים, גם מול יוון, קפריסין, מצרים, ובעצם מתחילים להיות מאוד מאוד אגרסיביים כדי לממש את חזון המולדת הכחולה, ותכף נראה את הצעדים שלהם בתוך סוריה.
אז רק עוד קצת, נשימה עמוקה. אז אנחנו נכנסים למלחמה, 7 לאוקטובר, מדינת ישראל נלחמת בכל החזיתות, חמאס, קצת מעיראק, קצת מלבנון, ואז חיזבאללה נכנס למערכה, מתחיל להיות יותר אגרסיבי מול ישראל, סליחה, ובעצם מגיע מבצע הביפרים. חיזבאללה מוחלש מאוד, שדרת הפיקוד שלו מוחלשת, הרבה מאוד המלח שלו הולך, הרוסים מהצד השני עסוקים מאוד במלחמה באוקראינה, הם מתחילים להפסיד, הם כל כך במצב ביש, שהם כאמור מגייסים סינים וצפון קוריאנים וצ'צ'נים, ויש אומרים גם פקיסטנים, לבוא לעזור להם, ובעצם הכוח השיעי הולך ונחלש. הולך ונחלש, ובעצם הסונים, המורדים הסונים בסוריה, מבינים שיש פה הזדמנות פז שחייבים לנצל אותה. ובעצם בסוף נובמבר, יום אחרי יום הולדת שלי, מתחיל המרד הגדול, מתנת יום הולדת, מתחיל המרד הגדול בסוריה, ותוך 10 ימים השלטון הסורי מתרסק, ועם קרבות יחסית מעטים, בעצם משתלטים המורדים הסונים על חלק גדול מהמדינה, ובעצם משפחת אל-אסד בורחת לרוסיה. אתמול בדיוק הראו תמונות באחד ערוצי הטלגרם של הילדים של אסד מסתובבים שם באין מפריע ברוסיה, ובעצם סוריה נכבשת. אם רגע נתאר מהר את המפה, אז בעצם מה שאנחנו רואים פה למטה, יש שטח קטן שישראל שולטת בו. המפה הזאת היא מפה של טלוויזיה רוסית. כמובן שבטלוויזיה הרוסית כתוב שזה שטח בכיבוש ישראל, ישראל כבשה, בניגוד לשאר השטחים שאף אחד לא כבש. ליד ישראל יש שטח שבו בעצם אוחז ארגון שהוא פורשי הדיוויזיה השמינית של הצבא הסורי, ארגון מורדים, חלק קטן יחסית. החלק פה בעצם הכחול שאנחנו רואים הוא חלק של הצבא הסורי החופשית, שהוא בעצם טורקיה. אז טורקיה כבשה את האזור הזה, כמובן שהיא לא כבשה, היא לקחה את מה שמגיע לה. החלק הצהוב זה החלק שהוא בשליטת קורדים, שכמובן בתמיכה אמריקאית, ובעצם החלק האמיתי שבו יושב השלטון הסורי החדש, בעצם תחריר אל-אסלאם, מי שכל כך מיהרו, ותכף נדבר על זה, להכריז כנשיא סוריה, זה החלק האדום פה עד הקו הכחול, זה החלק האמיתי, שבעצם פה באזור הגדול האדום באמצע יש אזורי לחימה, אבל בסוף מרבית השלטון לכאורה הסורי החדש הוא שולט ברוב האזור, למרות שוב שמתנהלים שם קרבות וזה אזור לא יציב. כלומר כרגע השלטון הסורי החדש שולט על משהו בין 40% ל-60% משטחה של סוריה, ולמרות זאת הוא הפך להיות השלטון החדש. ובעצם מי שממונה לקחת את המדינה לידיו, כמובן הם ממנים את עצמם, זה לא אף אחד אחר, זה ארגון תחריר אל-אסלאם, ארגון שבראשו עומד אחמד א-שרה, או הידוע בכינויו אל-ג'ולני, או אבו מוחמד. ואל-ג'ולני לוקח את מושכות השלטון לידיו. יש לומר שהוא, כמו שהוא נראה פה בתמונה, לא באמת מגיע מהאביב הערבי המתורבת האירופאי, אלא זה בן אדם שנולד בסעודיה למשפחה סורית קשת יום ב-1982. הוא הושפע מאוד אידיאולוגית מההתקוממות, מהאינתיפאדה השנייה נגד ישראל בעזה, ומבחינתו זה היה איזשהו מפנה אידיאולוגי משמעותי מאוד. הוא היה ילד קטן אז יחסית, אבל הוא כשהוא גדול מספיק, הוא נוסע לעיראק, מצטרף לאל-קאידה, נלחם מול האמריקאים, אבל אל-קאידה הם לא מספיק קיצוניים בשבילו. אז הוא עובר לג'בהת אל-נוסרה, אחרי שהאמריקאים שמים פרס של $10 מיליון על ראשו, הוא מקים את ג'בהת אל-נוסרה, אבל אחרי 2 גם הם לא מספיק קיצוניים. אז הוא עובר לדאעש, ובעצם נלחם
מול הסורים במסגרת דאעש עד דצמבר האחרון, כשהוא ממנה את עצמו לנשיא הסורי החדש. ממש היום בבוקר הוא מפרסם, זה בכלל שוב מאחד מערוצי הטלגרם, הוא מפרסם מי האנשים שברכו אותו, כמו איזה ילד בן 6, מי בירך אותי ליום הולדת, הוא מפרסם שמי האישים החשובים שברכו אותו, כמובן שאפשר פה לראות את הצרפתים, הגרמנים, הסעודים, איחוד האמירויות, כולם רצים לברך אותו ולתמוך בו, למרות שכבר ראינו שהוא באמת, לא באמת שולט על כל סוריה, וגם עברו מפוקפק משהו, לא באמת איזשהו חסיד אומות העולם. האמריקאים, ביידן, מבטל את ראשו, טראמפ, מבטל את הפרס על ראשו, את 10 מיליון, יום בהיר אחד פשוט נעלמים, הוא משתלט כבר על סוריה. הוא, כמו שאמרתי, אף אחד לא מסתכל על סוריה, שבעצם סוריה חזרה להיות היום, קצת כמו שבהסכמי סן רמו. יש את מדינת הלבנון, יש את האזור הסוני, יש את האזור של הכורדים, את האזור הטורקי, ובעצם באופן די פרדוקסלי, סוריה חוזרת להיות בשטחה מה שהייתה ב-1920. אז כפי שציינתי, המערכה לא הסתיימה, יש עוד מלחמה שמתנהלת שם, אבל סוריה בהחלט היא ציר מרכזי, שראינו גם את התמיכה העולמית בה. סוריה חשובה מאוד במיקום הגיאוגרפי שלה, ליד טורקיה, הציר הזה של איראן שעובר איראן עיראק, סוריה מבחינת האיראנים הוא ציר מרכזי, איבדו אותו, כן, אל-ג'ולני לא באמת חסיד איראני, אבל האיראנים פה באמת מאבדים שיווי משקל או נקודת שיווי משקל מאוד מאוד חשובה במקום הזה. ואם מסתכלים על העבר של אל-ג'ולני, אלה תמונות של רוחו הפך להיות מאיש דאעש, מאיש אל-קאעידה, לאיש דאעש, ופתאום לחליפה, ואחר כך גם העניבה, והוא מגלח את זקנו. ולצערנו, בארצות הברית, באירופה, הולכים נהי ושבי אחריו, ובהחלט מאמינים שהוא יביא שלום, באמת סוריה תהיה מדינה דמוקרטית, ומדינת כל תושביה, ושוב אנחנו זוכרים על איזה בסיס אידיאולוגי ותיאולוגי הוא גדל, ובאיזה ארגוני טרור הוא גדל, והאם הוא ישנה את אורו, ימים יגידו. אז רגע, בזמן הקצר שנשאר לי, רגע מבט חפוז על לבנון וחיזבאללה, כי יש לנו שבוע מעניין מאוד לפנינו. אנחנו יודעים שהמוסד עמד מאחוריו. על פי דיבורים זרים. איך מוציאים לפועל רעיון כזה? אז מבצע הביפרים, התמרון הצה"לי בים, באוויר וביבשה, כולל התקיפות הגדולות בדחיה, בבקה, בדרום לבנון, בהחלט מוציאות את חיזבאללה מאיזון. כמובן שסיכולו של נסראללה אלמנט חשוב מאוד במערכה הזאת, ולבנון הופכת להיות שוב מדינה שהיא בבלגן כבד מאוד. בעצם אחרי לכתו של נסראללה, נעים קאסם סגנו, מי שבעצם היה הגורם התיאולוגי המוביל בארגון, הוא בעצם מוביל היום את הארגון, וחיזבאללה מנסה, למרות הדברים ולמרות הפסקת האש, ולמרות העבדות הכבדות שהוא ספג, מנסה להראות שעסקים כרגיל ודברים עוברים, והכל בסדר. אנחנו רואים תמונות מהימים האחרונים, זה ממש מהימים האחרונים. חיזבאללה, כמובן ביחד עם איראן, מתחיל לשקם את האזורים השיעים, דרום לבנון, בדחיה, בבקעה, ואלה בעצם תמונות אותנטיות מהשטח של ארגוני הצדקה והאיראנים, כאילו צדקה כמובן, שבאים הרד קרוס האיראני, שמגיע לראות את השטח וכדומה. הם מספקים דלק לכל התושבים כמובן השיעים בדרום לבנון, ובעצם האיראנים, למרות הכלכלה והירידה הדרסטית הקשה מאוד במטבע, למעשה האיראנים שמים למעלה מ$400 מיליון בשיקום לבנון. אגב צריך להגיד שבזמן הזה ממשלת לבנון לא משקיעה אפילו אגורה אחת בסיפור הזה, בינתיים לפחות. הם משקמים כמעט 270,000 יחידות דיור,
מגיעים מהנדסים וצוותים מאיראן לסייע. שבוע שעבר עמוס הוכשטיין, הנציג האמריקאי, מגיע לממשלה הלבנונית, הוא מזהיר אותה, אוי ואבוי לא לקבל כספים ישירות מאיראן, או לא להעביר כספים מאיראן לחיזבאללה. הערה שאין בה שום דבר. הערה שאין בה שום דבר, כי חיזבאללה מקבל ישירות את הכספים מאיראן, באמצעות תשתיות הקש, באמצעות כספי קריפטו, ולכן האמריקאים, חוץ מלנפנף בדגל, אין לזה שום משמעות לאמירה הזאת האמריקאית. ובעצם לפני כשבועיים או שלושה נבחר הנשיא החדש, מי שהיה מפקד צבא לבנון, הגנרל עוואן, אחרי שנתיים של בעצם אין ממשלה. הייתה ממשלה זמנית, ממשלה רעועה, לא עשתה כמעט שום דבר. אז הבחור הזה הוא נחשב יחסית למאוזן, לא שהוא מת על ישראל, אבל הוא יחסית למאוזן, הוא מגיע, הוא למד בצרפת הרבה שנים, הוא התחנך במכללות אמריקאיות צבאיות, הוא מאוד מאוד פרו-מערבי, הוא נוצרי בדתו, אבל הוא בהחלט מבין את האיזון הדק שצריך לייצר בלבנון. הוא מבין בהחלט המשוואה הלבנונית שהיא מאוד מסובכת, מורכבת, את עצם קיומו של חיזבאללה בלבנון למרות הכל ואף על פי, וגם כשהוא מקים ממשלה ומכריז עליה בשבוע שעבר, הוא מכריז על ממשלה שיש בה 24 שרים, 5 נשים, 2 תיקים לחיזבאללה, כולל תיק הבריאות שהוא נחשב בלבנון לאחד התיקים החשובים ביותר שיש בממשלה. חיזבאללה מקבלת את התיק הזה, ובעצם הממשלה שלו משקפת את האיזון שבמדינה, את איזון שבין הדתות. הוא ממנה, או לפחות צפוי למנות, אז נראה שכך פני הדברים הולכים, ראש ממשלה חדש, את נאווף סלאם, סוני, שונא ישראל, בבית הדין הבינלאומי לצדק בהאג, העביר הרבה מאוד קריאות נגד ישראל, נגד גינויים, האשים אותנו באפרטהייד, אבל כשמסתכלים על השילוב הזה בין עוואן הנוצרי לסלאם הסוני, יש פה בהחלט מכה חזקה מאוד לחיזבאללה וירידה משמעותית מאוד בכוחו של חיזבאללה בלבנון. עכשיו צפוי לנו שבוע מעניין מאוד. מחר יש טקס אזכרה ממלכתי לרפיק חרירי, מי שהיה ראש ממשלה ומי שבעצם נרצח, כך מואשם ארגון חיזבאללה מואשם ברצח שלו. צפויות תהלוכות לזכרו, צפויות הפגנות של חיזבאללה שם באזור. הנסיגה מלבנון נדחתה לא נדחתה, עוד לא ברור, אבל נראה שהולכת להידחות ל-23 לחודש מה-18, כלומר צה"ל עדיין פועל שם. טקס האזכרה, טקס למעשה הגבורה יותר נכון, של חסן נסראללה ב-23 לפברואר, אוטוטו, וסביר להניח שבתקופה הזאת גם המתיחות בלבנון תהיה גדולה מאוד, בטח ובטח אם ישראל תצא משם לפני הטקס, אבל בטח ובטח במהלך הטקס, האשמות נגד חיזבאללה שגם ככה העם הלבנוני יצא נגדו אחרי כל מה שישראל עשתה בביירות, בצור ובמקומות הנוספים שבהם היא תקפה, וזה בהחלט הולך להיות כנראה סדרת אירועים משמעותית מאוד. שוב, חיזבאללה נחלש, התמיכה האיראנית בו היא חלשה מאוד, האיראנים עסוקים בעצמם, גם באיראן יש עכשיו תסיסה עממית מאוד מאוד גדולה, יש פחד מהאמריקאים, והאם הולכים עכשיו להסכמים אמריקאים, כי למעשה טראמפ עוקף ואוכף את הסנקציות על הנפט ועל ייצוא הנפט בהרבה יותר בצורה משמעותית מאוד. בתקופת ביידן, למרות הסנקציות, האיראנים מכרו כ-13-14 מיליון חביות נפט ביום. בתקופה האחרונה מאז טראמפ, ייצוא הנפט, שגם ככה הוא כאמור תחת סנקציות האיראני, ירד לכ-1.3 מיליון חביות ביום. אז האיראנים במצב כלכלי קשה מאוד. סוריה בעצם, החיזבאללה נהנה מאוד מכל הסיפור הזה של הקפטגון הסורי, כי הם היו ציר העברות למעשה. אז יש איבוד הכנסה גם של חיזבאללה, הכוח הלוחם הלך בחלקו, הרבה מאוד מהנשק המדויק, הנשק המשמעותי, התפוצץ בסיוע צה"ל,
אז חיזבאללה חלש, אבל יש עכשיו לפנינו שבוע עם מהלכים מאוד מאוד מורכבים בלבנון, שאנחנו מקווים שבסוף הממשלה הלבנונית, בגלל ההרכבים שלה ובגלל התמיכה הצרפתית והאמריקאית, בהחלט יתמכו בה. אז אנחנו בשעה האחרונה ניסיתי באמת לתת את התמונה הזאת במרוץ גדול מאוד, של בעצם להבין שאנחנו שחקנים קטנים בלוח העולמי. אנחנו השחקנים שבמאבק שבין השיעה לסונה, אנחנו שחקנים שבמאבק של מי ייקח שליטה על האחים המוסלמים, אנחנו במאבק שבשליטה של בין העולם המערבי לציר הרשע או לעולם המזרחי, ואנחנו פה בתוך כל הקלחת הזאת, בתוך המים הרותחים האלו, שם אנחנו חלק מהסיפור הזה. וכשאנחנו מסתכלים צפונה לסוריה, לבנון, עם חוסר היציבות שיש שם, אנחנו הולכים לתקופה שיכולה להיות מאוד מאוד לא יציבה לאזור. לא דיברתי בכלל על חמאס ועל היום שאחרי, והאם טראמפ יממש את תוכניתו הכלכלית להעביר צינורות נפט ורכבת מאיחוד האמירויות דרך סעודיה, ירדן, בואכה צפון עזה, כי בסוף זאת התוכנית הכלכלית של טראמפ, זהו מה שעומד מאחורי הרצון של טראמפ להשתלט על עזה, זה הרצון הכלכלי, אין פה שום סיבה אמיתית אחרת. אז אנחנו, המלחמות אולי שכחו, אולי, לא באמת, אבל יחסית, וכמו שתמיד אמרנו, כשהטנקים שותקים, הדיפלומטים רועמים, והפוך, ועכשיו הדיפלומטיה רועמת, ואנחנו מקווים שהדיפלומטיה תירם ולא תותחים. זהו, אז תודה רבה, תודה על הזמן שהקדשתם לי, תודה שהייתם פה, ותודה ליאור שוב על האירוח הנפלא שלך. אז קודם כל אני רוצה שוב להודות, כמו בכל פעם, כל הרצאה שלך היא כמו קונצרט, כיף, תמיד אפשר ללמוד דברים חדשים, באמת כיף גדול. אז שוב, תודה רבה, סגן אלוף במילואים, דוקטור אייל פינקו, על הערב המדהים שהעברת לנו ככה שעה שלמה של סקירה, בעצם מה קורה סביבנו, שזה בעצם מה שחשוב כאן במזרח התיכון, שבכל יום יש לנו מציאות חדשה והדברים משתנים, וכמובן אנחנו רואים את השחקן החדש-ישן, טראמפ, שהוא לא צפוי, הוא לא צפוי, אנחנו גם רואים עכשיו עם העסקה. אז קודם כל שוב תודה רבה. עכשיו אני עובר ככה על הצ'אט. בואו נראה. הרבה שואלים פה על בעצם האם לא נכון גם לישראל ליצור קשר חיובי עם מנהיג סוריה, בעצם איך להתייחס אליו. שוב, אני ניסיתי להדגיש גם שלמרות שהוא אל ג'ולני לקח, אני קורא לו אל ג'וליאני, על שמו של ג'וליאני הניו יורקי, אבל קצת רגע בהומור, אבל אל ג'ולני בעצם לקח שליטה על חלק מסוריה והכריז שזה שלו. עדיין יש מובלעת של הכורדים ושל הטורקים, כאילו טורקים, כן, הם כמובן לא אומרים שהם טורקים, ויש עוד מורדים, אז זאת לא כל סוריה. אני חושב שישראל צריכה להדק את הקשרים עם המובלעת הדרוזית בדרום סוריה, ולחזק את הקשרים שם איתם בצורה משמעותית ואמיתית. הם יכולים בהחלט להיות חלק משמעותי מאיתנו, בטח ובטח שיש אוכלוסייה דרוזית בגולן שכל כך קשורה אליהם, גם חלק מהם בהחלט משפחות וחמולות משותפות. אני חושב שכרגע אל ג'ולני צריך לקפדהו וחשדהו. אנחנו זוכרים שהוא לא אוהב ישראל, הוא היה אנטי ישראלי, הוא איש אל קאידה ודאעש, הוא לא באמת איזה דמוקרט גדול, ולמרות שכל העולם ביטלו את $10 מיליון פרסים על ראשו ומתייחסים אליו כמנהיג סוריה החופשית, אני חושב שעדיין מוקדם מדי לדבר איתו, ועדיף רגע לשבת על הגדר ולראות מה קורה. הדבר החשוב בו, שהוא בעצם ציר משמעותי נגד איראן, שם החשיבות של אל ג'ולני. הוא אנטי איראני, הוא האויב של האיראנים, ובזה הוא
תוספת משמעותית לאסטרטגיה הישראלית, אם יש כזאת. אבל אני חושב שכרגע כל עוד אין התייצבות ולהבין מה קורה שם באמת, עם הטורקים, האמריקאים, הכורדים וכדומה, אני חושב שכרגע צריך להסתכל על זה, לבחון את הדברים ולחכות בסבלנות. עוד טיפה. אז שוב, תודה רבה. ושואלים פה בנוגע לצבא הסורי, מדוע הוא לא נלחם במורדים, או איך בכלל הוא צריך להתייחס לדבר הזה. בעצם מה הולך לקרות בלבנון, אמרנו, זה שבוע מאוד מאוד גורלי. ואני אשאל גם שאלה, אם אתה חושב שבאמת זה שטראמפ נכנס כאן למערכה, נקרא לזה, אז הדברים באמת הולכים להשתנות, או שזה רק נקרא לזה, אתה יודע, התחלה מאוד מאוד אינטנסיבית, ואז לאט לאט הוא יבין שיש לו גם אולי בעיות מבית שהוא צריך להקדיש להם, כי הוא מקדיש הרבה מאוד זמן בעצם כן. לישראל, שהיא מאוד מאוד רחוקה אחרי הכל. כן. תראו, אני חושב שטראמפ, כפי שציינת ליאור, הוא לא צפוי. אבל טראמפ קודם כל דואג לאמריקה פרסט. הוא דיבר על זה, הוא מדבר על זה, הוא פועל ככה. רואים מה הוא עשה עם קנדה ומקסיקו בחיסול ההגירה הלא חוקית. וגם כשטראמפ מדבר על מזרח תיכון חדש, הוא מדבר על מזרח תיכון חדש שיאפשר לו לשלוט על מחירי הנפט, להפוך את ארצות הברית חזרה לאימפריה האנרגטית, ולשלוט כמה שיותר על משאבי הנפט העולמיים, וכמובן לייצר השפעה אמריקאית בסעודיה, שקצת הלכה לאיבוד בשנים האחרונות. כולל אפילו נשק אמריקאי שבעבר הם קנו, הם עכשיו קונים נשק צרפתי. והמיזמים שלו כולל על עזה, המיזמים שנועדו בסוף לייצר כלכלה טובה ושליטה כלכלית אמריקאית. זה בסוף התפיסה של טראמפ. אז לא כל הצעדים שלו הם לטובתנו, חלקם נגזרים לטובתנו, ובינתיים מי שעושה מה שהוא אומר להם זה ישראל, שאנחנו רואים את הירדנים והמצרים איך הם מנענעים את ישבנם על הכיסא בחוסר נוחות, גם אגב הסעודים, אבל אני חושב שבסוף הוא רוצה לראות מזרח תיכון אמריקאי, פרו-אמריקאי, גם אם זה על חשבון מדינת ישראל. ואנחנו צריכים לקחת את הדברים האלה, את אהבתו, חיבתו לישראל בעירבון מוגבל. הוא אוהב ישראל, הוא תומך בישראל, הצוות שלו הם פרו-ישראלים כמעט כולם, ועדיין מה שמעניין אותו זה האינטרסים של טראמפ והאינטרסים של האמריקאים, וזה מה שמוליך אותו קדימה. יש פה שאלה ששואלים, האם לדעתך יש סיכוי להקמת מדינה כורדית עצמאית? זה משהו בכלל שעולה על הפרק? או ש... בניגוד למיעוטים האחרים בתוך סוריה, וזה גם עולה לשאלה איך הצבא הסורי לא נלחם במורדים, נכון, ששאלנו את זה. רובו בסוף לא היה עלאווי, אז העלאווים נלחמו, אבל מי שלא ויתר מאוד, עלאווי ושיעי, ויתר מהר מאוד על המערכה. אבל הכורדים נלחמים בסורים, בשלטון הסורי במשך שנים ארוכות, ובאזור הזה של הכורדים יש גורמים אמריקאים פעילים מאוד, כולל צבא אמריקאי בחלקו, והכורדים שואפים בהחלט להקים מדינה כורדית עצמאית שלהם, בשלטון כורדי עם השפעה אמריקאית, ואם יהיו מערכת מספיק טובה של בלמים וחסמים מול אל-ג'ולני והממשל הכאילו סורי החדש, אז בהחלט אנחנו יכולים לראות גם מדינה טורקית או שטח שהופך להיות טורקי, וגם מדינה כורדית עצמאית בתוך סוריה. זה בהחלט נראה שזה הולך לכיוון. אז שוב, תודה רבה לכל מי שהמתין לנו. תודה רבה, שוב פעם, סגן אלוף במילואים, דוקטור אייל פינקו, על ההרצאה המרתקת, הערב המרתק. לכל מי ששאל, אנחנו נעלה את ההרצאה לצפייה בעמוד הפייסבוק בתחילת השבוע הבא. אנחנו מודים לכם שאתם עוקבים אחרינו, ושוב אנחנו באמת מתפללים לחזרתם הביתה במהרה של כל החטופים, בריאים ושלמים, ובאמת מתפללים לשלומם של כל כוחות הביטחון שנלחמים גם ברגעים אלה באויבי מדינת ישראל. שוב, תודה רבה אייל על הערב, תודה לכל מי שעוקב אחרינו,
מישראל וגם מחו"ל, ושתהיה שבת שקטה, סוף שבוע טוב עם בשורות טובות. תודה רבה. תודה רבה.